כותב הארוך לנר, תבדקו דבר פלא. ישנם שנים שראש השנה חל בשבת, אלה היו השנים הכי יפות של עם ישראל, הכי יפות. והיו שנים שראש השנה חל בשבת, אלה היו השנים הכי רעות של עם ישראל. הוא מונה את השנים הכי קשות שעברו על עם ישראל. דברים לא רעים. אף על פי שכתוב ככל שנה שהן תוקים לה בתחילתה, מרים לה בסופה, זה לא נאמר על שבת. הוא אומר, הנה אני אראה לך שנים שסבלו צרות צרורות על זה שלא תקעו בשבת. מצד שני, אתה מוצא שנים טובות, אז מה תגיד? זה באמת לא משנה. תוקים או לא תוקים? רבותה, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אז מה החלוקה? מה החלוקה? התשובה פשוטה מאוד, אומר ארוך לנר, במשל. אומר ארוך לנר, רבותה, אני רוצה לתת לכם משל. אולי נסביר את המשל בהקדמה. כתוב בחז"ל שכל יום מימות השבוע יש לו זוג. כך כתוב בחז"ל. לראשון, שני. לשלישי, רביעי. לחמישי, שישי. שבת, מה אין לה? אין לה זוג. מה אמר הקדוש ברוך הוא? באה שבת ואמרה, אין לי זוג. מה הקדוש ברוך הוא אמר? כנסת ישראל יהיה זוגך. יפה. אז מי הבת זוג שלנו? מי? השבת היא הבת זוג שלנו. יפה מאוד. רבותיי, מספר האורך לנר משל. משל למלך אחד שאחד השרים שרח. אחד השרים עשה לו מה שנקרא מלשינות לאויב שלו. מלשינות, הלשין. הלשין, מסר מידע, השם ירחם. מה העונש על דבר כזה? מוות, אין שום משחקים. מרידה במלך, מסירה לאויב, מוות! הוא ידע שהוא גמר את הקריירה. תפסו עליו, גמר, נגמר הקריירה. מה הוא עשה? הוא רץ לכל השרים המקורבים שלו, ואמר, תעשו טובה, דברו איתו, תגיד לי, זה היה מידע, לא חשבתי, הייתי זקוק לכסף. דברו איתו, תגידו, כמה אני בחור טוב וכמה עזרתי לו, דברו איתו. אמרו לו השרים, אנחנו לא מדברים שום דבר עם המלך, שום מילה לא. אמר להם, למה לא מדברים? אמר, פשוט מאוד, אם אנחנו נדבר בעדך, מה הוא יחשוב? שאנחנו משתפי פעולה איתך. לא רוצים איתך קשר, לא מכירים אותך. הוא שם, איך אתה לא מכיר אותו, מי זה? נגיד שהיה לפני 30 שנה, לא מכירים אותך בכלל. כולם נפנפו אותו מכל צד, לא נשאר לו כלום. הוא חזר הביתה, מי נשאר בבית? אשתו. הוא פרס בבכי בדמעות שלי של אשתו. מה קרה, דוד? מה קרה? הוא אומר, אל תשאלי, אני הסרתי משהו לאויב, התגלה הדבר, הולכים להרוג אותי. ניסית לדבר, אומר, כולם ברחו ממני, כולם ברחו! לא נשאר אף אחד, אף אחד לא נשאר. אמרה אשתו, אתה יודע מה? אני הולכת בשבילך. אני אדבר איתו. אני גם חברה של אשתו. אני אדבר איתה, דבר איתו, אנחנו נסדר את זה. באה אישה לפני המלך ואמרה, אדוני המלך, בעלי היקר עשה מעשה שלא יעשה. אולי לשלם בך בדמעות שליש, איך הוא יכל לעשות לך את זה? הוא מבטיח שזה לא יקרה פעם נוספת. אבל אני מתחייבת להיות קצינת מבחן שלו, אני אשמור עליו שזה לא יקרה. אני מתחייבת לך. ישבה ובכתה, בכתה, בכתה, אמר המלך, אתה יודע מה? חנינה. חתם חנינה, שחרר אותו. יפה מאוד. כעבור 3 חודשים, אומר ארוך לנר, עוד שר אחד, ראו שזה לא הולך, פנו לשר אחר. הציעו לו כסף, הלך זה לשחד, ומה? וניסה להבריח את הסודות של המדינה, הבריח את הסודות של המדינה, תפסו אותו. יפה מאוד. תפסו אותו, מה עושים? מה הדין שלו? הדין שלו מה? מוות. הוא שואל, שרי, תעשו טובה, דברו בבקשה עם המלך. מה מדבר עם המלך? תגיד, אתה נורמלי? יהרגו אותנו, מה דברו עם המלך? לדבר עם המלך? מה קרה לך אתה? אמרו לו, שמע, ויכול לתת לך רעיון. לפני 3 חודשים היה אותו סיפור עם השר דוד. אתה יכול ללכת אתה, תעשה מה שהוא עשה. מה הוא עשה? לקח את אשתו, אשתו דיברה לפני המלך, נפלה, בכתה! והמלך נתן לו חנינה, שלח את אשתך! וואלה, זה רעיון טוב. אבל מה לעשות שהיחסים בין השר הזה לבין רעייתו לא היו כל כך טובים. נו, אבל צריך לשלוח את אשתו. אז מה עושים? מה לעשות שיומיים קודם הוא היכה אותה? הוא היכה אותה. התווכחו על משהו והוא היכה אותה. אבל לא היכה אותה מה שנקרא דחיפה. היכה אותה מה שנקרא, רבי יהודה נותן בהם סימנים. היכה, כל מכה השאירה סימן במפורש יוסף. היה לה עין אחת יותר גדולה מהשנייה, שפה אחת פתוחה, שני שיניים קדמיות, שיניים לבמבה, גבס ביד, לא. וככה היא הולכת עם גבס, מדדה ככה. ומה היה לפני המלך? הוא אומר, בבקשה, לכי תסנגרי, הוא אומר, מה סוכר? תרד מהלכת, אני אגיד למלך מה אתה עושה. הוא אומר, אוי ואבוי לך אם לא תגידי לו, חוט התלייה קרוב מתמיד. נו, יש לה ברירה, היא הולכת לפני המלך, איך היא נראית? חבולה, פצועה, שסועה. עין אחת גדולה, עין אחת קטנה, באה לפני המלך, אומר, שלום, אני רעייתו של השר הזה, סליחה, הוא לא התכוון לעשות, הוא בוכה.
שואל המלך אחד השרים, תגיד, מה הסיפור שלה? היא עברה תאונת דרכים, מה? מה קרה? אומר, לא, עלה עליה טרקטור. בעלה הכניס לה, מה שנקרא, נתן לה מכה של רבי יהודה, נותן בהם סימנים, וככה זה נראה. וככה הוא מרביץ לה. היא לא באה לסנגר עליו. מה היא באה? היא באה להציל את עצמה ממוות. כי ידע שאם הוא לא סנגר עליו, הוא יהרוג אותה. הוא אומר, לכי הביתה, זה בסדר, אני אטפל בו. מה עשה? הוציא אותו להורג. אומר האוך לנר, השבת היא האישה שלנו. השבת היא האישה שלנו, אנחנו האיש והיא האישה. היא כנסת ישראל בן זוגך. השבת באה לסנגר עלינו. היא באה לדבר לפני מלך מלכי המלכים, כי אין שופר. אז מי מסנגר עלינו ופרוס עלינו? השופר מהו? הוא השבת. השאלה היא איך נראית השבת. איך נראית השבת שלנו? תעשו חשבון נפש. כמה שעות אתה לומד בשבת וכמה אתה יושן בשבת? עשית פעם חשבון? תעשה חשבון. אתם ברוך השם כבר מבוגרים, כבר השינה לא כל כך מושכת אתכם. אבל תראו צעירים במפורט יוסף, יש כאלה שעושים סיבוב שלם של השעון בלי הפסקה אפילו. שבת נכנסת בחורף 4:30, חוזרים מהבית הכנסת ב-6, גומרים את הסעודה ב-8, והם מתקשרים מלאכי השרת, מ-8 ועד 8 תשבשו שבתכם. מפורט. ויש המחמירים אף להוסיף על זה. מה שנקרא בלעז בייגלה, קוראים לזה סיבוב שלם, ויש נוהגים להוסיף לזה סומסום. תגיד, אם זה השבת שלך, איך נראה לך הסנגור הזה שקוראים לו שבת? הוא בא לסנגר עליך בשבת, והוא יושב מול המלך מלכי המלכים ונרדם. מה? אומר, עכשיו הוא בשלב שטונדה. הוא יושן עכשיו. איך נראית השבת הזאת? אתה חוזר מהתפילה ב-11 או ב-10:30, אוכל סעודת שבת, ומה עושה? הולך לישון כי אתה עייף מהשינה של הלילה. ואתה יושן עד מתי? עד בורחי נפשי. איך נראית השבת הזאת? רבותיי, איך נראית השבת שאתה לא מומחה, אתה לא יודע בהלכות? כותב החובץ חיים, הלכות שבת בשם היער או יצבש. אדם שלא יודע הלכות שבת על בוריים, לא ייתכן שלא יחלל שבת. לא ייתכן. אין מצב שלא תחלל שבת. רבותיי, אתה רוצה לתת כוחות לשבת? השבת בא ממקום שופר. איך נותנים לה כוחות? אתה נותן כוח לשבת במה? שבת, את הסנגורית שלי, תשפ"א. אני נותן לך כוחות. במה? אני מקבל על עצמי. מקבל על עצמי. כל סעודה שתי הלכות שבת. במה? חסר ספרים. אורחות שבת, שמירת שבת כלחתה. ילקוט יוסף. אתה לוקח ספרים, שתי הלכות, זה פשוט מגישים לך לפה. מגישים לך לפה את ההלכות, לא צריך לעבוד קשה. הלוואי שתוכל ללמוד משנה ברורה בתוכו. שתדע למתת מלאכות על בוריים, תדע מה שייך למה. שתי משניות בשבת. כל סעודה שתי משניות. רבותיי, נצח נצחים. כשאתה בא ככה בערב שבת, עכשיו כמה שעות לפני שבת, אומר שבת, את הולכת לסנגר עליי, אני בעזרת השם יכבד אותך. אני אתן לך את הכל, מתחייב לפנייך. כל שבת אני אוסיף לימוד. כל שבת אני אשאר אחרי התפילה בבית הכנסת, עוד חצי שעה ללמוד תורה. כל דקה של לימוד תורה בשבת שווה לכמה? לאלף דקות בחול. 16.5 שעות בחול. אתה מקבל עצמך ללמוד בשבת חצי שעה אחרי התפילה. כמובן אם האישה מרשה. אם היא לא מרשה, תבוא חצי שעה קודם. זה היא ודאי מרשה שתלך קודם. רבותיי, אתה מוסיף עוד חצי שעה, נצח נצחים. נצח נצחים! אתה בא ככה לשבת, מה יש לנו? כמה שעות עד ראש השנה? שבת, אני הולכת לפצות אותך. אתה הולך לפצות את השבת, השבת תסנגר עליך. מי מאיתנו לא יתפוס עכשיו את השקות האחרונות שיש לנו עד כניסת ראש השנה? הולכים לתת כוח לשבת, היא המסנגרת, אין שטן ואין פגרה. וכל דיני מתאברים מיני, אבל השבת צריכה לסנגר עלינו, היא השופר. אז מה עושים? קבלה אחת, אבל אמיתית. לא קבלה שאתם לא יכולים לעמוד בה. זה לא שווה כלום. קבלה שאתם יודעים שתעמדו בה. תעמדו בה, אבל באמת. לא שיהיה אחרי החגים כבר תקבלים אלצהיימר נאורים, שכחתם מה קיבלתם. קבלה שאתם יודעים שתעמדו. הלכה אחת כל סעודה, שתי הלכות כל סעודה, משנה אחת כל שבת, משהו שתעמדו בטון. כל זה מצטרף למוזניים של יום הדין.
אז שאתה אוכל רימונים בערב ראש השנה, ואתה אומר שירבו זכויותינו כרימון, אז זה לא סתם שיוכלו ירבו זכויותינו. קיבלתי על עצמי עכשיו, שעתיים לפני כניסת החג, קיבלתי על עצמי קבלה. מה הקבלה? אני אוסיף ללמוד עוד הלכות שבת. כמה? 2 כל שבת. כפול כמה? 6 הלכות בשבת. כפול כמה שבתות? 53. כמה הלכות זה? תעשו חשבון. וכל מילה של תורה לכמה שווה? לתרי"ג מצוות, שנאמר כל חפציך לא ישבו בה, כל מילה של תורה תרי"ג מצוות. לקח לך 2 דקות בסעודת שבת, 3 דקות בסעודת שבת, הכי טוב שתיתן לילד שלך לקרוא, תשתף אותו במצוות השבת, שלא אתה קורא את זה, אם אתה קורא את זה, אתה אומר, אתה קורא, ומי שקורא יפה מקבל פרס למוצאי שבת, אתה נותן פרסים, אתה משפר אותם, הם נכנסים בתוכו, ומי שיכין את ההלכה הזאת, ויביא את המקור שלו במשנה, מקבל כרטיסים, והכרטיסים האלה אחרי זה יקבל ספרים, אם היה חנות סגורה, יביאו לכם משלוחים הביתה. לא לדאוג. ניתן לכם את כל הצ'ופרים, אתה מחבר את כל המשפחה לשבת, אז השבת באה לסנגר עליך. זה כוחה של שבת, זה השופר, הוא פרוס עלינו, זה השופר, הוא יגן עלינו בשנה זו. אני חושב, אולי ואולי, לא שאנחנו יודעים. רבותיי, בשנה זו נפרצה חומת השבת בצורה שלא הייתה כמותה מאז להיות ישראל לגוי. כבר שכחנו. אתם זוכרים מה קרה בתחילת החורף? פה העיר הסמוכה שלנו, קילומטר מפה. מי זה פה? ראש העיר פה של העיר הסמוכה. מה עשה? אוטובוסים בשבת לים. לא לים, איפה? למרכזי הבילויים. החבר שלו מתל אביב, הוא הצטרף אליו. החבר שלו ממודיעין, הצטרף אליו. כולו חדה עדה, כולו חדה, חילול שבת. טבריה, חילול שבת. רבותיי, שבת באה עכשיו לסנגר עלינו. ומה סנגר עלינו? ככה התרבו חילולי שבת? מה עושה הקדוש ברוך הוא? ראש השונה שחל להיות בשבס. מה עשה? כולם סגורים בבית. הכל סגור. כולם בבית, אין נסיעות, אין יוצאים, כולם בבית. אולי ואולי זה יהיה תיקון, אולי ואולי יהיה תיקון לפריצה הגדולה בהלכות שבת. לא שבגלל זה באו המחלות, המחלות באו כל אחד בעוונות שלו. רבותיי, תשפ"א נוצרה בראש השנה, שנה שעברה נוצרה ראש השנה. כל מה שאתם יושבים פה כולם עם מסכות על הפנים, זה בראש השנה תשפ"א. אם היו אומרים למישהו אחד מאיתנו, מוישה, אני אומר לך, שמע, בעזרת השם, מפורים, מסכות, אתה נשאר עם המסכה כל הזמן, מפורים. אתה בסדר אתה? מסכות? אתה תלך עם מסכות, עם צילום של חתולה ותנין, ולשון הרע לא מדבר אליי, ותמונה של החופץ חיים מכאן, ותמונה של זה מכאן, ואתה תלך עם ניילון וקשור, אתה תהיה מנתח, ואתה... אתה הולך להיות גם רופא וגם מכשפה, כל התחפושות ביחד. היית מאמין למישהו? אני לא נושם אם אני הולך עם צעיף. אומר, אתה תלך עם כזה שנורקל כמו סוללן כל היום וכל הלילה, ותרחוק 2 מטר, ואחד עושה אפצ'י, כולם נשכבים ברצפה. נפל טיל. היית מאמין דבר כזה? מתי זה נולד? בראש השונה תשפ"א. בראש השונה תשפ"א זה יכול להיעלם ברגע. ברגע! ברגע אחד, ועל המדינו את בוי אומר, איזו לחרב ואיזו לרוב. ברגע אחד. מה מבקשים מהקדוש ברוך הוא? יסיר מאיתנו את המגפה? ברגע אחד זה יכול ללכת. כי אתו שוי מאה, כל שוי פורומז עם טרועו. תיילה לקדוש ברוך הוא, תגיד, אבא, די! שנה של פירוק כל המערכות, הכל התפרק. אין בתי כנסת, אין בתי מדרש, אין ישיבות. קפסולות, זה לומד באולם, זה בחדר אוכל, זה על הבוידם, זה על הגג, זה במקלט, זה בחדר שיעורים, בניילודים, בשקיות אוכל. כל אחד נכנס לכל חור שהוא. מה זה? אין חינוך, ילדים בבית, אין בריאות, אין שידוכים, אין פרנסה. 500,000 אנשים בחל"ת. מתי זה נולד? בראש השונה תשפ"א. רבותיי, ברגע הכל יכול להיעלם. ברגע אחד, רגע! הקדוש ברוך הוא יכול להסיר מאיתנו את המגפה. ברגע אחד יכול לבקש. התחלנו בשפת לא ידעתי ישמע.
התחלנו בשפת שהדעתי ישמע. אומר החסם סופר, דרשות חתם סופר עמוד ה', מאשפות ירים אביון. קדוש ברוך הוא מאשפות תשפ"א יכול להרים את כל האביונים ברגע!